מאחורה שורות, עד! אחת, אחת, סגור! הצטרפו שתי חיילות חדשות ליחידה. סמדר, מירית, תכירו. אתם מסיירות יחד. הקטע שלכם מתחיל מאיפה שהיינו קודם, ומסתיים שם. אתן לא זזות מהשטח הזה. אתן לא יושבות, לא נשענות, לא מדברות בפלאפונים. לא אוכלות, לא מאשנות. לא, ולא, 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 ולא. טוב, תעזבי את הבייגלה. תודה. תקשיבי לך. למי? את יודעת למי. קומי תרשמי אותו. אני צריכה את הדעת שלך. זה סשה. עליו אני נוסעת. יואו, זה הבחור שעזר לי בפיגוע. שווה. סמדר ומירית, שלושה אנשים רשומים בטופס, שלושה בלבד. יש לכם מה להגיד לי על זה? אולי אני לא יודעת איך נראה ערבי.